שלום ילדים, מה שלומכם? מה נשמע? התגעגעתי אליכם מאוד, הרבה זמן לא ראינו אחד את השני. אני בחופשה, וגם אתם בחופשה. ואני רוצה שהחופשה הזאת תהיה מהנה, תהיה שמחה, תהיה כיפית. מה נעשה כדי שהחופשה הזאת תהיה טובה? יש לי קסם, ואם נשתמש בקסם הזה, אז החופשה שלנו תהיה טובה. תהיה טובה לנו, תהיה טובה להורים, תהיה טובה למשפחה בכלל. לקסם הזה קוראים סבלנות. ויש לי סיפור על סבלנות, סיפור מאוד יפה, שאולי חלקכם מכירים, אבל טוב לשמוע כמה פעמים כל סיפור. בסיפור שלנו יש תפוח. הבאתי לכם פה תפוחים, יש לי פה תפוחים מכל מיני צבעים, יש תפוחים אדומים, ממש אדום חזק, יש תפוחים אדומים, אדום בהיר, יש תפוחים ירוקים, יש תפוחים צהובים, יש תפוחים שהם גם אדומים וגם צהובים, יש כל מיני תפוחים בכל מיני טעמים ובכל מיני צבעים, יש תפוחים חמוצים ויש תפוחים מתוקים. התפוח גדל על העץ, על עץ התפוח. אם הייתם רואים פעם עץ תפוח, אתם תראו שהוא משתנה. בחורף ובשלכת הוא ערום, אין בו לא עלים, לא פרחים ולא פירות. באביב, עץ התפוח קודם פורח, מתמלא בפרחים, אחרי זה הוא מלבלב, מתמלא בעלים, ובקיץ הפירות מבשילים. והפירות מאוד מאוד טעימים. ואם אני ארצה לאכול תפוח, מה לדעתכם אני אברך עליו? בורא פרי העץ. אבל ילדים, שימו לב מה יש לי פה בכוס. פה בכוס יש לי מיץ תפוחים. לקחתי כמה תפוחים, קילפתי אותם והכנסתי אותם למסחטה של מיצים. וסחטתי את התפוח, ויצא לי מיץ תפוחים טעים וזהוב. מה לדעתכם אני אברך עליו? בורא פרי העץ? מה פתאום? זה לא נראה בכלל תפוח. זה מיץ תפוחים. התפוח שינה את צורתו, שינה את הצורה שלו מתפוח למיץ. והמיץ הוא נוזלי, הוא מזכיר לנו מים. אנחנו נברך עליו שהכל נהיה בדברו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. איזה מיץ טעים ובריא, ילדים, אני ממליצה לכם לאכול הרבה תפוחים. אתם יודעים שכשאני הייתי קטנה, תמיד אמרו לנו, תאכל תפוח ותן לרופא לנוח. בגלל שהתפוח מלא בוויטמינים ובנוזלים, והוא מאוד עסיסי. מאוד בריא. אז אם אנחנו נאכל אותו, נהיה בריאים וחזקים וניתן באמת לרופא לנוח. תאכל תפוח ותן לרופא לנוח. אז יש לנו בסיפור תפוחים. אתם יודעים שלמילה תפוח יש עוד. מה זה תפוח אדמה? זה תפוח עץ וזה תפוח אדמה. אז יש לנו בסיפור תפוחים, תפוח, ויש לנו גם עכבר, ובאמת לספר שלנו קוראים העכבר והתפוח. כתב את הספר סטיבן באטלר, שם הסופר והמצייר סטיבן באטלר. ואני מתחילה את הסיפור. יום אחד ראה עכבר תפוח בשל ונחמד על עץ התפוח. תפוח אדום ונוצץ, שנראה עסיסי מאוד. חיכה עכבר לתפוח שיפול. עברה תרנגולת. שלום עכבר, מה אתה עושה? אני מחכה לתפוח שיפול, אמר עכבר. זה רעיון, אמרה תרנגולת.
אחכה, גם אני איתך. חיכו עכבר ותרנגולת לתפוח שיפול. עבר אבז. שלום עכבר, שלום תרנגולת, מה אתם עושים? מחכים לתפוח שיפול, אמרה תרנגולת. תפוחים? זה מה שאני הכי אוהב, אמר אבז בגרגרנות. אחכה, גם אני איתכם. חיכו עכבר, תרנגול ואבז שהתפוח ייפול. עברה עז. שלום עכבר, שלום תרנגולת, שלום אבז, מה אתם עושים? אנחנו מחכים לתפוח שיפול, אמר אבז. תפוחים? זה מה שאני הכי אוהבת, אמרה עז בזללנות. אחכה, גם אני איתכם. חיכו עכבר, תרנגולת, אבז ועז שהתפוח ייפול. עברה פרה. שלום עכבר, שלום תרנגולת, שלום אבז, שלום עז, מה אתם עושים? אנחנו מחכים לתפוח שיפול, אמרה עז. בדיוק חשבתי על תפוחים, אמרה פרה, מלקקת את שפתיה. אחכה, גם אני איתכם. חיכו עכבר, תרנגולת, אבז, עז, פרה, כולם לתפוח שיפול. הם חיכו וחיכו וחיכו. עכבר חיכה בסבלנות. אבל לפרה, לעז, לאבז ולתרנגולת לא הייתה סבלנות. הם חשבו, מה אפשר לעשות שהתפוח ייפול? אני אתרומם לצמרת ואפיל אותו, אמרה תרנגולת, ורצה קדימה, מנופפת בכנפיה. רצה לכיוון הצמרת, אבל בומס, היא נכשלה ונפלה על המקור. אני אגעגע עד שיפול, אמר אבז, והוא פער את מקורו. גע, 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 אבל התפוח לא זע. התפוח לא נפל. אנגח אותו עד שיפול, אמרה העז. היא רצה ונגחה את העז בכל כוחותיה, אבל התפוח לא זע. יש לי רעיון, אמרה פרה. היא נטרה מעלה מטה על 4 קלפיה. העץ רעד והתחיל להתנדנד, והפרה עולה ויורדת, והעץ מתנדנד ורועד, והתפוח גם התחיל להתנדנד. כולם לנטר, קראה פרה. בואו אני אראה לכם פה את כולם. כולם לנטר, קראה פרה. מנטרת, מעלה ומטה. העז ניטרה מעלה ומטה. אבז ניטר מעלה ומטה. תרנגולת ניטרה מעלה ומטה. העץ רעד והתפוח התנדנד. אבל התפוח בכל זאת לא נפל. בינתיים חיכה עכבר בסבלנות. בואו נלך, אמרה הפרה ברוגז. זה בטח תפוח רקוב או חמוץ, אמרה העז,
או קשה, אמר הווז, או רך, אמרה התרנגולת. ורק העכבר נשאר וחיכה מתחת לעץ התפוח. פתאום, בומס, התפוח האדום והנוצץ נפל לארץ. הוא לא היה רקוב, הוא לא היה חמוץ, הוא לא היה רך. זה היה התפוח הכי פיצוחי, הכי מתוק, הכי עסיסי, שעכבר טעם אי פעם בעולם. ילדים, זה סוף הסיפור.